קוראים לי אודי סגל, אני בן 19 מקיבוץ תובל שבגליל. לפני 3 חודשים בתאריך הגיוס שלי הודעתי לצבא שאני לא מוכן לשרת בו, מסיבות אידיאולוגיות. מאז נחלטתי כבר 4 פעמים, ישבתי 50 ימים במצטבר בבית כלא צבאי. מחר אני הולך להישפט בפעם החמישית וככל הנראה להישלח למאסר שוב. בגלל המאסרים החוזרים ונשנים, בגלל שלילת החירות המשמשכת שלי, החלטתי לפתוח בשביתת רעב עד לשחרורים מהצבא. סירבתי להתגייס כי שירות שלי בצבא יתרום למערכת הדכאנית, שהצבא הוא הזרוע המבצעת שלה. אני לא מוכן לקחת חלק בשלילת החירויות של הפלסטינים. אני לא מוכן לתרום למצב שבו 4 מיליון פלסטינים חיים בשטחים תחת משטר שהם לא בחרו בו, משטר שמדכא גם אותי. ואני רואה את הסירוב שלי גם כאקט של סולידריות עם כל מי שנפגע מהמשטר הישראלי, גם בישראל וגם בשטחים. למדתי בבית ספר יהודי-ערבי, 8 שנים, ולקראת תאריך הגיוס שלי הבנתי שאם אני אתגייס לצבא, אני בעצם אזרוק לפח את כל הלימודים בבית ספר, את כל הניסיון הזה לקיים דו-קיום, כי דו-קיום וכיבוש זה דברים שלא הולכים ביחד.